שלום, אני דוקטור גרה מוחמד, מנהל מרפאות דוקטור גרה לרפואה אסתטית בג'ת ובירכא. היום אנחנו הולכים לדבר על המכשיר של הביבסי, שזה משלב את הטכנולוגיה של מיקרונדלינג ביחד עם גלי RF. המכשיר הזה מטפל בדבר חנק של טיפולים כגון צלקות פוסט אקנה וגם כן בנגבויות פתוחות. עכשיו אנחנו ניגש לחדר ונראה את הטיפול. הטיפול קל ביותר, כמעט ולא כאב, כי אנחנו משתמשים גם כן בהרדמה, גם כן המחתים שמשתמשים בהם הם דקים ביותר, עשויים ציפוי זהב שלא יגרום לכאבים. זה גורם לקצת אודם, קצת נפחות בפנים שנעלם בדרך כלל תוך מספר שעות מצומצם. ההבדל לעומת הטכנולוגיות הקודמות, שאנחנו שולטים בעומק, שולטים בכל המדדים ומגיעים לעומק הרבה יותר גדול, ואז זה גורם לנו לחידוש סיבי קולגן ותוצאות הרבה יותר טובות לטווח ארוך. אתם מוזמנים אלינו למרפאה לשיחת ייעוץ. תודה רבה.